עליו עדן דהן, עדיין שון מלכה. הנה מוסר שמאלה לממדו. עד עכשיו הולך טוב. בואו נראה מה יעשה ממדו. הולכח לאמצע. רוצה לבעוט לשער! איזה שער! איזה שער של ממדו בדקה 11! אלפה ממדו מ-25 מטרים את הכדור, מתן אמבר, אבל הכדור כבר עמוק ברשת. בדיוק 11 דקות. אלפה ממדו עם שער בלתי רגיל. 1-0 כפר קאסם על ראשון לציון. אולי עכשיו זה יקרה. הנה! יואו, איזה עדיפה! איזה מזל, ממדו מתגבר. הנה מוסר לדהן. מה יעשה דהן? מכניס את הכדור כל... כדור על הקרקע. מסוכן, אבל מצליח ממדו להסתובב. נגיעה של בנג'מין קוקו, ועכשיו שוב ממדו. תראו את ממדו, איזה יופי של פריצה לתוך הרחבה. רוחב, איזה פספוס. כדור שלו לצד השני טוב מאוד, אבל השתלטות רעה מאוד של אוניקאצ'י. הכדור של אחי נצרת. ממדו. כדור לדבור. ינסה רייכרט. כדור בכיוונו של רטה. ביטן עם ההרחקה. הכדור של רייכרט. מאבד את הכדור לממדו. מה עושה אלפה ממדו? על הקו, רייכרט איתו. אלפה ממדו עובר אותו. הנה כדור הרוחב. אנס דבור! הצלה גדולה של השוער, אולי עכשיו! ביטון. הנה היציאה של נצרת, היא יכולה לכבוש את השלישי, הנה המרוץ, הנה המיעוץ, לתוך הרחבה, האם ממדו כובש, משאיר את הכדור לארז דבור, כן! זה כבר 3-0. ממדו מקבל מקנני, עדיין ממדו, עכשיו על שייח, הקפטן, זה יפה, האם זה גם יעיל? שון מלכה. סרסור נכנס. השני! עלי לאמג'ד סלימאן, אמג'ד משנה כיוון לצד השני שם. אנס דבור בנגיעה, אנס דבור לממדו, אנס דבור! לא! איזה עדיפה של סלמנו!
ובינתיים, שני השחקנים של בני יהודה, שממש עמדו כאן על הקו, ככה מקבלים את ההוראות מאלישה, נשלחו חזרה להתחמם. אז כרגע, לבינתיים לא התבצע חילוף. הנה הזדמנות לאחי, יכול להיות שחקן באמצע, ניר! ממדו. محمد غدير לאלפה, מעמדו, קוקו, מתקדם בנג'מין, שולח את הכדור עוד פעם, אבוחצירא המוריד, מנסה להשתלט ומצליח. סלימן, אלפה משתחרר מן הכלל, פעם אחת הכדור שלו לא מצא את המסגרת. צריך להגיד שהחיסרון ברמת השרון, החסרונות מורגשים, גם אוסטווינד, גם רייכרט, מאוד מאוד משמעותיים, בטח רגע, בוא נראה את דבור, דבור יכול לבעוט לשער. כדור עומק, לא טוב. הכדור של חוסיין. כדור טוב לצד השני לממדו. ממדו הולך לעומק, עדיין ממדו, עדיין ממדו. יופי של דאבל, זאת ההזדמנות בתוך הרחבה. הנה שוב, זה יכול להיות מסוכן, גם חוסיין וגם קוקושה מחכים, אבל מגיעה בעיטה. עוד כדור טוב עכשיו לעברו של יאב אבו אלשיך, עוצר טוב את אבו אלשיך, רועי דיין, ממדו, זידן, מלכה, שוב ממדו, מה יהיה בסוף? הנה הכדור לאסיל כנעני, הנה אסיל כנעני! של ניב סרדל, הקפטן, לא הייתה מדויקת. עכשיו אלפה ממדו, ממדו לעבר נועם כהן, נועם כהן מצוין, שולח את זה לאלשך, אלשך מימין, אלשך באמצע גם, נועם כהן אמור לקבל. הכדור לא מצליח, קרם רשיד, שולח חזק לאסמאעיל ריאן, אסמאעיל מוריד. רואטה, החלטה לא נכונה של אפי קטן, מפספס את הכדור הזה. הנה עכשיו אלפה ממדו, מעלה את הכדור הזה, הנה הסיבוב, הנה אסיל כנעני! בסמנית שלו, אבל הכדור לגדיר עוד פעם, הולך שמאלה. אמג'ד סלימן מריץ עכשיו את אלפה ממדו, ממדו מעלה את הכדור הזה גבוה, הנה קוקו, יופי של תרגיל, כדור של נועם כהן קדימה לממדו, אין נבדל, מה עושה הזר מחוף השנהב, מעלה את הכדור לתוך הרחבה. משתלט, חייב את העזרה, הולך לאלפה ממדו, מתקדם אלפה, אמג'ד סלימן יכול להיות אופציה.
כדור ארוך קדימה, זריאן ראשון. הכדור לאבו פרחי, יש לו 1-על-1 מצוין, עדיין אבו פרחי הולך לשער! רגע, בוא נראה את ההזדמנות עכשיו. קוקו יחפש את המסירה, אולי זה בעיטה! אבו אחמד אולפן ואומר, אולי בפעם השלישית או הרביעית במשחקים שונים, שהשחקן מספר 1 של הקבוצה הזו הוא דווקא שחקן שנחשב לאנדרדוג. סולומון, דניאל סולומון במרכז השדה, מעניק לנו קורטוב יותר מאשר קורטוב של נחת. זהו שחקן יוצא מן הכלל ויש לנו אבו. לא פטרצי. שוב זה אצל ממדו, מסתובב. שיר את ארתור פרידמן מאחור, פעם נוספת ממדו מול סקו דומביה, מיישר טוב מאוד לאבו אל. נו, אמג'ד. עוד 2 דקות לסיום המחצית. אולי עכשיו, ממדו, מעביר את הכדור לקקו. הנה מצב טוב לכנענה. ממדו, רואה את קוקו אבל לא יכול לתת לו. הנה עכשיו הוא בא לקבל את הכדור. שמאלה ממדו. כמה הוא רץ ממדו על המגרש, בלי הפסקה. הנה הוא עובר לאמצע עכשיו. צד ימין, ממתין סלאח חוסיין. עכו, תגביר את הקצב בדקות האלה, אבל יש את ממדו, בורח לכולם ממדו, מרים את הראש, עדיין ממדו, עוד סיבוב, נופל ממדו. זהי אחמד דוחף את ממדו ויש כאן עבירה. סלם מקבל, אנחנו בתוך הדקה ה-70. ממדו מסתבך אבל מצליח לצאת מזה, גם עבירה עליו של מוחמד אינדי, כרטיס צהוב, בוודאי, אין פה שיקול דעת, תפיסה מאחור ליציאה של שחקן קדימה,